היי לכולם, שמחה לפגוש אתכם כאן היום. ובאמת, הסיפור שאני בחרתי להביא לפורום המרגש הזה, הוא לא רק הסיפור שלי, אלא הוא הסיפור של כולנו. רק מילה, קודם כל להסביר מה זה פיזיולוגית, כי זה רלוונטי, זה בכל זאת הסיפור שלי. ופיזיולוג או פיזיולוגיה זה מקצוע שהוא חלק ממדעי הרפואה, אבל בשונה מרפואה פר אקסלנס, שבה רופא מזהה מה יש לחולה ומתווה לו טיפול תרופתי, בעצם פיזיולוג הוא סקרן שמאוד משמעותי לו להבין כיצד מערכות בגוף פועלות ומשפיעות אחת על השנייה. ובטח יוצא לכם לשמוע לא מעט היום שמדברים על כל תחום הלונג'ביטי, זה נהייתה מילה שמשלבים אותה כמעט בכל דבר. אז אני רק חשוב לי להגיד למען הקהל הצופים שלנו והמאזינים שלנו, שאומנם לונג'ביטי, הרבה פעמים בעברית קוראים לו מדע אריכות הימים, אבל בעצם המטרה שלנו היא לחיות את אורח החיים הפוטנציאלי שלנו, באופן המיטבי עבור כל אחד מאיתנו, ומה שטוב לי לא בהכרח טוב לכל אחד מכם. ולכן היום אנחנו יודעים שלכל הנושא של הבנת הגוף שלנו והפעילות שלו ואיך מערכת אחת משפיעה על מערכת שנייה, יש חשיבות מאוד משמעותית כדי שלא נלך שולל אחרי כל מיני משפיעני רשת, אלא נבחר באמת מה נכון ומה טוב לנו. אז אני בחרתי להתמקד היום במערכת אחת שלנו, שהיא מערכת העיכול, ורגע לפני זה אני אגיד, כשאנחנו מדברים על longevity או על בעצם מקסום הפוטנציאל שלנו, אנחנו דנים באיזושהי שאלה שמתעסקים בה המון זמן, שהיא שאלת הגנטיקה לעומת אורח החיים. אז אני רוצה בהקשר הזה לומר שגנטיקה זה הפוטנציאל הטמון בכל אחד מאיתנו. אבל היום אנחנו יודעים שלבחירות שאנחנו עושים באורח החיים, יש השפעה משמעותית ואפילו לעתים משנה פוטנציאל גנטי מסוים. לא כל הגנטיקה שלנו תשתנה, אבל פוטנציאל בהחלט כן. כלומר, גנטיקה זה משהו שנראה לא דינמי, ופיזיולוגיה או הבחירות שלנו בחיים, איך אנחנו אוכלים או ישנים וכמה אנחנו בסטרס, זה כן דינמי. אז הגוף שלנו הוא דינמי ומשתנה, והמערכת שעליה אני מדברת, המייקרוביום, כן, המיקרוביום שלנו, היא מערכת מאוד דינמית שהיינו יכולים לחשוב שהיא לא שייכת אלינו, כלומר, זה חיידקי מעיים ששוכנים במעיים שלנו, הרבה מאוד חיידקים, משקלם נע בין קילו לשניים, מגוון מאוד גדול, מעל 100 זנים שיש לנו בתוך הגוף, והיינו רוצים לחשוב שמה זה קשור אלינו. אבל אז מגיע סיפור נחמד, בשנת 2015, אישה שעוברת זיהום מעיים כרוני שלא מצליחים להיפטר ממנו, מחליטים להשתיל לה את הרכב חיידקי המעיים של ביתה. והראה זה פלא, הזיהום נעלם ומשתפר, אבל הבת שלה שסובלת מעודף משקל, בעצם משהו קורה לתיאבון שלהם ולמנגנוני הרעב שלה, והיא מתחילה לפתח עודף משקל, משקל יתר, מה שלא היה כל חייה. וזה היה רק צוהר או תחילת הדרך להבנה, שאנחנו איזה יצור תבוני שחושב שאנחנו מעל הכל, אבל יכול להיות, אולי, אני מעלה השערה, שאולי אנחנו בסך הכל בית גידול לחיידקים שמצאו אחלה מקום לשגשג בו, וגם אני רוצה לומר שאיזה חיידקים יושבים שם מאוד מאוד משמעותי. אז היינו חושבים שלמה זה משמעותי? למערכת העיכול. אם אני סובלת מגזים, השמנה, כאבי בטן, הייתי חושבת אולי אני צריכה איזושהי פרוביוטיקה, אולי משהו לא בסדר עם המעיים שלי, ופה אני אומרת, לא רק, אנחנו בפורום מדע ותודעה, מסתבר שהמערכת הזו יודעת לפרק ולייצר חומרים שעוברים מהמעיים אל המוח ואל בכלל הגוף, דרך הצו הווגוס, הצו מספר 10, שרץ לאורך כל הגוף שלנו, ומשדרים כל מיני אותות לגוף שלנו כיצד לפעול. בין השאר הם משפיעים על מצבי הרוח שלנו, על המוטיבציה שלנו, על הפרעות הקשב שלנו, על הקשב שלנו ללא הפרעות.
כלומר, לא הכל מתחיל ונגמר, רק בסימפטומים פיזיים של הגוף, אלא היום אנחנו בהחלט יודעים שלא במקרה קוראים לזה תחושות בטן או פרפרים בבטן. יש לנו היום יכולת למפות את חיידקי המעיים, להשוות אותם לכמויות וזנים שאמורים להיות במצב תקין, ולא לקחת פרוביוטיקה סתם. אתם יכולים להחמיר מצבים שהם מראש לא טובים אצלכם. אפשר לעשות בדיקה ולמפות. זה המסר שלי היום. תודה רבה, דוקטור מירב קאלו. הנושא הזה מרתק, ואני מרגיש שרק נגענו ממש בקצה, אז אנחנו נחזור אלייך בשלב השאלות. ואנחנו עוברים עכשיו לסיפור כואב.